רמת גולני, כאן קודקוד. היום מוצא שבת, עם ישראל כולו מאחורינו, ונושא עיניו לחטיבת גולני. בציפייתי נפגע בחמאס, אני בטוח שחטיבת גולני תדע לעמוד במשימה, צול ההתקפה, התקפה סוף. אנחנו באים ישרמוטון. בשביל לאוקטובר, יצרתם חור שחור. ילדים, נשים וטף רצחתם, שרפתם, ושאלוהים אותם ישמור. שערי הגיהנום פתחתם, לכן אנחנו נתכנס, ונתפללו לנס. אריה מציון כועס, חבורה של נסים רוצחים, חכמים ונתנים. אחד אחד בחור שלו, הנתיר קום פקים. ואותם התאמרות הוא אינשאללה, לא תקבלו חמלה. החיים לא עובדים איתרי, עכשיו תקבלו את כל הנקמה. הילדים חטופים בעזה, ראיתם כבירים בחול, העולם מאוד מתעניין, רוצים להשמיע קול. אז לא שמענו כמה שאתם מסכנים, פרטנר אחרי הכל. צבא התקפה על עזה עומד להשמיד הכל. עם ישראל פה מבטיח, כולן באים לרפיח. חיל האוויר מפציץ, מחדים איזה שריח מסריח. אני ניבטתי ונחת, לא להם את האדמה להריח. שם מדהים.